ליגת הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם, עמדת השידור באצטדיון טדי, ביתר ירושלים מול מכבי נתניה. זה המשחק של המחזור ה-19 בליגת הבורסה לניירות ערך. ביתר ירושלים אחרי שתי תוצאות דקו, מכבי נתניה אחרי הדחה כואבת מאוד בגביע המדינה. שתי הקבוצות רוצות לצאת לדרך חדשה. נראה את מלאדה עכשיו מולה, מן הביטה שלו הולכת החוצה. כמה כישרון יש לבחור הזה, יונס מלאדה. כן, ראינו אותו גם קודם משמאל, עכשיו מימין. בצ'יראי הוא יותר על הבלמים, ומלאדה הרבה יותר נייד גם לצדדים. יש לו המון טכניקה, המון יכולות, למרות הגובה שלו, יחסית זריז עם הרגליים. בינתיים, ביתר מתחילה להראות סימני חיים. איקאה, כדור טוב, הנה הביטה של אולסק לידיים של איתמר ניצן. מהלך טוב של נתן. אולסק אחד השחקנים הטכניים שיש מהטווחים האלה. ליבאי גרסיה, משתלט יפה, מרים ראש, הוא עיוות לשער, הוא עיוות לשער, כי הוא יודע למה לעיוות לשער, כי הוא עושה 1-0. ליבאי גרסיה עם הרגל השמאלית האינטנית שלו מכניע את דני עמוס. ביתר ירושלים 1, מכבי נתניה 0. גול שהוא כולו כולו ליבאי גרסיה. רק 3 שערים, הוא שווה הרבה יותר מזה בפוטנציאל שלו, ליבאי גרסיה. אבל הנה, אחד בגביע, אחד בליגה, בהפרש של 4 ימים, אולי זה ישחרר אצלו משהו. ביתר צריכה את הגולים שלו, ונתניה משווה! ומכבי נתניה משווה ל1-1. האם השער של בית שיראי נפסל? נפסל, אין גול. אני לא בטוח שאדלר, אם ילך למסך, יחליט שזו דחיפה ששווה כאן פסילת שער. בית שיראי עמד שם ונגח מצוין פנימה. השופט מאשר את השער, בצדק יש לומר. 1-1 כאן בטדי, השער של פאטוס בצ'יראי מאושר. קונסטנטין יכול לסיים דרמטית המחצית הזאת. עמוס רק עודף. איזה יוצא לקרן למזלו הגדול של השוער שגם נפגע עכשיו. כדור טוב של רוטמן. האם הוא עבר את הקו? אדלר אומר שלא. הנה ההגבהה של רוטמן. עמוס מושיט ידיים. האם הכדור עבר את הקו, אומר? והאם? לדעתי הכדור הזה עובר את הקו. קריאף עם הכדור. מסירה טובה לאיינבינדר, מוריד לברן בנגיעה. הנה גרסיה, איזה כדורגל של ביתר. חוץ מהנגיעה האחרונה, אם זה גול, זה השער הקבוצתי הכי יפה העונה. אבל זה לא. רגל ימין של ליבאי גרסיה. אדרי ממהר לגרצ'קי. מכניס כדור נהדר לאלי מוחמד. ורן כבר בתוך הרחבה. מוחמד מחזיר לגרצ'קי. הנה כדור הרוחב, וגרסיה! זה הערב של ליבאי! ירושלים 2, מכבי נתניה 1, אז אין קינדה, אבל יש ליבאי. אדיר, איזה שחקן, ליבאי גרסיה, 3 שערים, 2 שערים היו לו עד לערב הזה, ועכשיו הוא מכפיל את הכמות שלו. איזו אווירה, תראה מה ששאר יתרון עושה לקהל של ביתר ירושלים. דברן עכשיו. אדרי. כדור דפוק לו לרגל. רצ'קין עם עוד כדור גדול, וזה 3-1! גם איינבינדר מצטרף לחגיגה הביתרית. 3-1 לביתר ירושלים, ומה תגידו על מלך האסיסטים הערב? מקס גרצ'קין עם כדורים 1-1 לרגל. אוחנה חוגג. כולם חוגגים ביציע של ביתר.
שוב קניקובסקי, גולוברט, עכשיו גולוברט לא קיים בהגנה, הוא עסוק להפקיע שערים. אדרי עכשיו, זבידת ינסה לעצור את מקבו, הוא הולך על ביתה מזווית לא פשוטה, זה הולך החוצה. כדור טוב של קניקובסקי לזבידת, הנה הגבעה, הנה ההזדמנות, וגם זה יוצא החוצה ומסכם את העונה הזאת של מכבי נתניה עד עכשיו. זהו זה, ביתר ירושלים מסמנת וי גדול במשחק לא פשוט, שפתיחה לא טובה, היא כובשת שלוש פעמים ומשאירה את שלוש הנקודות כאן בטדי. ביתר ירושלים 3, מכבי נתניה 1. כמה שמחת שחרור יש פה בחיבוק הזה של אוחנה לבניון.